אם רק אבק היה קשה, קשה, כבוד, מאוד, קצת יום. איזה מזל שהמציאו את ה-Windows Movie Maker. זאת התוכנה הכי טיפשית שמתאימה לכל בחורה בעלת פחד טכנופוביה קל. אפשר להגיד פחד טכנופובי? לא יודעת, הבנתם אבל נכון? סבבה. עכשיו, אני קמתי ב-9 בבוקר בקושי, 10 אני כבר על המחשב, ומאז אני עונה לאנשים בפייסבוק, עושה, לא משוטטת לחינם, עושה עבודת שיווק. עבודה, שעון תקתק, כל היום עוד לפנינו. יש היום להדפיס פוסטרים, לתלות אותם. מה עוד, מה עוד, מה עוד, לפרסם, לשלוח מייל לכולם, תזכורת להופעה, הצבעות ברשת ג', כל מיני דברים כאלה ואחרים. זהו, נראה, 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 נראה מתי אני אקח הפסקה טוב. האמת היא שעכשיו צעקתי על אבא שלי שהוא מכריח אותי לאכול, אבל הוא כאילו, הוא עושה לי טובה גדולה, כי אחרת אני לא אוכלת, אני פשוט עובדת ועובדת ועובדת ועובדת. רבע לחמש, האמת היא שחוץ מ-10 דקות הפסקת צהריים אני היום עובדת כל היום. היחידה היא שאין כל כך סדר בדברים. ואז קיבלתי מייל מעניין שכתב תורון צברי, שהוא קולנוען מצוין במדינת ישראל. והוא קצת, על אף שאני עוסקת כל הזמן בעניינים שקשורים במלחמה הקרבה כנראה ובפוליטיקה, ואני עושה מה שאני יכולה בנוגע לזה, קצת עם תחושה שאני צריכה לעשות יותר. The Prime Minister of Israel wants to go to war with Iran. But what do the people living in Israel want? לנקות הראש. שבע! מה קורה? קיצור, לנקות קצת הראש ולחשוב, כי נראה לי שנכנסתי ללופ קטן. בן אדם צריך הפסקה. גם בת אדמה צריכה הפסקה. צריכים הפסקות בחיים. נקווה שביבי לא יתקוף את איראן בינתיים. גם ככה את לא אוכלת בשר. כשזה לא נכון, אני אוכלת בשר, פשוט יש עניין של כמויות. אבא, אני באמצע לדבר עם המצלמה, אני מבקשת. בקיצור, אבא שלי עכשיו רוצה לדבר, אז בואו נשמע אותו מה הוא רוצה לומר. הוא אוכל. קיצור, 10 דקות הפסקה וחזרנו לעבוד. יפה.
I don't do the now. למה חברת יין מתייגת את השם שלי? האם היא רוצה שאני אביא לקהל של אנשים שישתו את היין? כאילו, היא רוצה לשווק מוצר חדש, אז היא פשוט שים את השם שלי שם בפייסבוק? מה, למה דווקא את השם שלי? בגלל שאני זמרת? בגלל שאני עושה מוזיקה? בגלל שאני מביאה קהל? מישהו פנה אליי ואמר לי, אני רוצה לשלם לך? אפשר להשתמש? אפשר להשתמש בך? אף אחד לא. אז הנה, רק אני מדברת על זה ואני נשאבת. בכל מקרה, זה מה שעשיתי אתמול בלילה. עכשיו ישנתי 4 שעות ואני צריכה להיות בעיקרון עוד 3/4 שעה אצל יעת בחזרה גנרלית. נדר. בכל מקרה, קפה ונעשה. סלוגן חדש. קפה ונעשה. כמו צב. וזה קורה לי לפעמים. אני מרגישה כמו צב. איך מרגיש צב? Anyway. It's 6 o'clock, darlings, and I'm out לאסוף את דניאל, קונטרבסיס של דן. אנחנו הולכים לבלנס בביאליק, שמתחיל ב7, ואז אנחנו ככה מעבירים את הזמן, בגלל זה לקחתי את הלפטופ שלי, כי אני אשמח מאוד לערוך כבר את הפרק השני, יש המון וידאוים. זהו, נראה לי יהיה כיף מאוד בהופעה, שמתחילה ב10:30, אני כאילו עושה עכשיו פרסומת, אבל אני לא הולכת להוציא את הוידאו הזה לפני ש... בעצם לפני שתהיה הופעה, אז זה לא משנה כלום. אני בעצם מדברת לעצמי, ואנשים שעוברים ברחוב ועל אופנועים מסתכלים עליי וחושבים שאני משוגעת. יכול להיות שאני קצת מגלומנית, יש מצב. טוב, עכשיו אני מחכה לדניאל, הוא אמור להגיע, ובינתיים אני שולחת אס-אמסים, שזה מלאכה שצריך לעסוק בה בערך בין שעה לשעתיים, אלא אם כן יש לך איזה מנוי איפשהו, עוד לא הגעתי לשם. וזה באמת שאלה טובה, איך מביאים אנשים להופעות? איך מוצאים אותך מהבית ומביאים אתכם להופעות? כלומר, שתצאו מהבית אין לנו כל שליטה על זה, כן? לנו, האומנים. אבל אנחנו צריכים לידע אתכם איכשהו, כן? עכשיו, הרי מרחב הפרסום העירוני דל, יש לוחות מודעות שכעבור בין דקה לשעה מישהו מכסה אותן, אז הן לא ממש יעילות וזה בזבוז אנרגיה. אז יש לנו כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות. אם כבר אני מדברת, אז בואו נראה את הבסיס הצבאי שברקע. ואת השלט המעצים. איזה שלט יפה, אה? טוב, מה אני סוטה מהנושא? ניסתם או נושא, מדברים על מוזיקאים במדינת ישראל ולא על שלטים שאומרים שאסור לעשות כל מיני דברים, כן? דניאל, אני עושה סרט. אתה יכול להשתתף בבקשה בסרט שלי? אני אספר לך על מה זה ואז תחליט. זה יעזור לעולם בעיקרון. בעולם זה למוזיקאים. אוקיי, אז דניאל, קונטרבסיסט שובח. זה אני אומרת. אתה לא חייב להגיב. איך אתה מרגיש בנוגע לשעות העבודה שאתה שם בדבר הזה שאתה כל כך אוהב לעשות וזה כל כך טוב בו אל מול מה שאתה מקבל? אתה מקבל משהו בכלל? מעבר לעניין הרוחני שכרוך בעניין? כן. הרבה. לא משלמים לך לרוב? משלמים לרוב. השאלה היא כמה. לעומת הזמן שכאילו מוזיקאי משקיע. דן סלומון, מוזיקאי עולה. לאן אתה עולה? אני עולה לעולם האמיתי.
מה יש בעולם האמיתי בעיניך? מה בחלום שלך כמוזיקאי היית רוצה שיקרה? תשמע... עשרים איש זה לא מספיק. אנחנו... המינימום זה 40, 50, במקום של מטר לא, זה בסדר, תחל. מקסימום, אני אצא לרחוב, כמו שאומרים, כן? אני לא מקבל שום תמורה, אצלי איזה בירה טובה, קרה וצומר. תשובות מקהל אוהב. תעשה את זה באהבה, בלי כאילו מראש, אתה יודע שאתה לא... אתה לא מתעסק בכל השטויות האלה. שטויות, כן, כסף זה לא שטויות, אבל ברגע שאתה מתעסק בזה, וגם אתה, אתה גם האיש הפקה וגם אתה... מי נראה לך הכי מאמין בך? משפחה שלי. קיצור, תבואו. כלומר, נו, תמר, הם לא יראו את זה לפני ההופעה, מה קורה לך? העניינים איתך. על עצמך. שעה אחת ורבע. חזרתי הביתה. הייתה אחלה הופעה עם דן. תכלס, משש בערב עד עכשיו. זה מלא זמן מחוץ לבית. שהוא על חשבון זמן ש... יכול להיות מוקדש לדברים אחרים. נגיד אם היו לי ילדים, אז בטח זה היה קצת מתנגש. קיצור, מחר יום חדש, מחר ההופעה, באמת שאני נרגשת ומתרגשת, ונראה לי שגם כמו שאני עושה תמיד, אני מנסה למצוא לעצמי עוד מלא דברים שיכולתי לעשות ולא עשיתי, ואולי מחר אני אספיק לעשות אותם בשביל ההופעה, ואז אני מכניסה את עצמי ללחץ, ואז אני עושה שלא יהיה לי כיף, כדי שאם אני ארגיש כישלון, אז אני לא ארגיש אשמה. הגיוני מה שאמרתי עכשיו? בכל מקרה, אני רוצה לברך את עצמי, שיהיה לי כיף מחר, ושאני אעלה עם כל הלב שלי. שאני אניח לעצמי מכל המילים האלה, המלל הזה, כל הדעות והעקרונות והדברים שצריך עוד לגלות לעולם. פשוט אלך לשיר ולהתחבר עם מי שיבוא ועם מי שתבוא. ולחבר את מי שיבוא עם מי שתבוא. שמוח מהגשם עם מוזיקה. והיוותר נשמע לי טוב. מי צריך עכשיו לבנות מצגות? יאללה, אני הולכת לאכול קצת, כי אני מאוד רעבה. והאדמה מקפה ביאליק לא הסביעה אותי. קשה לקום היום, אבל עשיתי זאת עכשיו 10, אני שותה קפה, קצת בודקת מיילים פייסבוק, 11 אני הולכת לאסוף חברים שלי ולהסיע אותם לשדה התעופה, ואז אני שומרת להם על הכלבה והחתול לאיזה 10 ימים ומקבלת בית כדי שיהיה לי בית. קצת פרטיות, אני כבר חיה את ההורים שלי איזה חצי שנה, אם לא שנה. ואני רגע צריכה להתמודד עם עצמי. עם כל שעות עבודה והכל, מדובר עדיין בחיים של בחורה, בת 32, שמחפשת עצמאות ושמחה. זה הכל. פשוט. שמיים הם מעט.
יש לנו לי בערך 5 שעות עד שאני רוצה בערך כבר להתחיל להיות מוכנה לקראת יציאה להופעה. מה שיש לי לעשות ב5 שעות האלו זה לעשות אמבטיה מאוד ארוכה שבה אני נכנסת למים ומשתדלת לחשוב כמה שפחות על כל דבר שיכול להטריד אותי. חוץ מזה אני צריכה להדפיס כל מיני רשימות ודפים ודברים שצריך להיום להופעה, לסדר את הציוד, להתלבש, להתאפר. קצת עוד אולי, ולערוך את הפרק השני, כך שאני אוכל להוציא אותו היום כשאני חוזרת מההופעה. ומה עוד, ובכלל להעלות את כל הוידאויים שצילמתי עד היום למחשב, להתעסק עם זה קצת, לסדר, לארגן, זה לוקח בערך חצי שעה. ולסדר לפז את כל מה שצריך להעלות היום במסך בהופעה. זהו, אז 5 שעות קדימה שלי די בוקט, אני מאמינה שאני שוב אקח לי הפסקת אוכל, אבל יאללה, שיהיה אחלה יום. אחלה יום. אני רוצה לשפריץ אבל אני מפחדת לבזבז
זה היה שיר שנקרא אסור לי. והוא לקוח מתוך אלבום הסינגלים החדש שלי. יש לך מלון.